הדברים שאנחנו לומדים היום יעמדו לזכות ולעילוי נשמת סבתי עליה השלום, לאה בת רחל, שהיום הוא יום פקודתה. לפני שנים, כשהייתי אברך צעיר, למדתי בכולל בירושלים. כיוון שאנחנו לפחות בכולל שלנו לא היינו משופעים בממון, הייתי נוסע הביתה ליישוב ליד ירושלים בטרמפים. אבל כיוון שלא תמיד אנשים היו עוצרים, הייתי עומד ביציאה מהעיר. וכך, אם היה מגיע טרמפ, עולה איתו. ואם היה מגיע אוטובוס, בחוסר ברירה, הייתי עולה איתו. באחד הפעמים שעליתי לאוטובוס, כיוון שהאוטובוס כבר מגיע אחרי איסוף בכל התחנות ברחבי העיר, בדרך כלל הוא מלא. אבל נותר מקום אחד פנוי. התיישבתי, לידי ישב אברך שהכרתי, ומיד כשאני מתיישב, אני רואה שעולה אישה לאוטובוס, שנראית כבר אימא לכמה ילדים, ושנראה גם בבירור שהיא עומדת להיות שוב פעם אימא לעוד ילד או ילדה. משלמת לנהג ומחפשת מקום לשבת. לא היה. לפנינו ישבו שני ילדים ששיחקו במשחק מחשב. היא פונה אליהם ושואלת אותם, ילדים חמודים, אתם מוכנים קצת להצטופף כדי שאני אוכל לשבת כי קשה לי לעמוד? הם אפילו לא ענו לה. פשוט המשיכו לשחק. ואז היא פונה אליהם שוב ואומרת, ילדים חמודים, אולי לא שמעתם, אתם מוכנים לתת לי קצת מקום לשבת? אז אחד הילדים שולח חצי עין אליה ואומר לה, שילמנו 2 ניקובים, וממשיך לשחק. אני והאברך שלידי רתחנו מזעם. איזו חוצפה. אני בגיל שלי לא הייתי מתחצף לאנשים יותר מבוגרים. איזו התנהגות. והתחלנו לשפוך על הילדים של היום, ורק בגלל שלשנינו היו גם ילדים בבית, לא עשינו לילדים האלה את מה שחשבנו שצריך לעשות, כי רצינו לחזור הביתה בשלום. אמרתי לאברך שלידי, בוא נקום, ניתן לה לשבת. אם רק אחד יקום, היא לא תשב ליד גבר. אז בוא נקום, בוא נבוא. אנחנו באים לקום, אז היא אומרת, לא, תודה. אז היא אומרת, תשבי גברתי. אני רוצה לעמוד כאן, היא אומרת. עכשיו שתבינו, הנסיעה ליישוב שבו היינו מתגוררים אז, הייתה נסיעה קשוחה, עם הרבה טלטולים שאדם רגיל, בני מאיו מתהפכים. והיא עומדת ואוטובוס זז, והיא עומדת ומדברת איתם. והם פשוט לא מסתכלים עליה. והיא ממשיכה לדבר. והיא אומרת להם, אני יודעת למה אתם לא נותנים לי לשבת. אתם ילדים טובים. אתם בטח מאוד עייפים, אחרי יום כל כך ארוך. אולי גם אתם רעבים, כי משעת ארוחת הצהריים עבר הרבה זמן. יכול להיות שגם המורה לא דיבר אליכם יפה. אתם ילדים טובים. אם אתם לא נותנים לי מקום לשבת, יש לכם סיבה טובה מאוד. אז אני אעמוד לידכם. ככה היא מדברת ומדברת ומדברת. אני לא נתתי לזה סיכוי. אבל לא עברו יותר מכמה דקות, והיא ישבה. והילדים האלה, ששילמו 2 ניקובים, ישבו אחד על השני. ואני שומע שהיא אומרת להם, אני כל כך מתנצלת שאתם מצטופפים, אני מקווה שהכל בסדר. אז הם אומרים לה, מה פתאום? אנחנו בכלל לא מצטופפים, אפילו יש פה מקום לעוד מישהו. אני לא אוהב לספר את הסיפור הזה, כי הסיפור הזה מעיד על ההבנה המוגבלת שלי בחינוך. אבל הדוגמה שאני הייתי עד לה, היא דוגמה מרתקת. לאו דווקא ליסוד חינוכי, למשהו הרבה יותר רחב.
השאלה שלי היא, איך היא הצליחה במקום שבו אני נכשלתי? מה היא בדיוק עשתה? איך היא הפכה את שני הילדים החוצפנים והאדישים והאטומים הללו לבעלי לב רך, נוזל, כמו חמאה? מה היא בדיוק עשתה? אז אני יודע שיש לנו תשובות, והן נכונות. היא ריקחה אותם, היא לימדה עליהם זכות, היא עודדה אותם, היא הבינה אותם, זה הכל נכון. אבל אני חושב שיכול להיות שיש כאן משהו הרבה יותר עמוק. שאם אנחנו נצליח לדלות אותו, להבין אותו, יהיו בידינו הכלים בתחומים הרבה יותר רחבים מאשר בתחום הזה. מה היא בדיוק עשתה? לשם כך, אנחנו נעשה סיבוב קטן. ואני אשאל כך. אנחנו יודעים שיש אני ויש אתם. יש אני ויש המציאות. איך אנחנו מגדירים את המילה מציאות? מהי מציאות? אני אגיד לכם למה כל כך חשוב להתחיל מכאן. היה פילוסוף חכם, איש מדע, קראו לו רנה דקארט. והוא כתב בספר הגיונות את הדברים הבאים. קרה לי בצעירותי שבניתי תילי תילין על יסודות ראויים שבילדותי חשבתי שהם נכונים. כשאתה בונה בניינים על יסודות ראויים, בשלב מסוים היסודות הללו התמוטטו, ואז כל מה שבנית וכל הזמן שהשקעת וכל האמיתות לכאורה שהגעת עליהם הופכים כולם לאפר ואפר. ולכן הוא אומר, החלטתי שאם אי פעם אני אעסוק במדעים, אני אחפש ואטור אחר אותו יסוד שלא ניתן להטיל בו ספק. והשאלה היא, מה יש בעולם שלא ניתן להטיל בו ספק? שהרי על כל דבר אפשר לומר, ואולי לא. וכך הוא הגיע למשפט הכל כך מפורסם, אני חושב, משמע אני קיים. שרוב בני האדם החושבים לא בדיוק מבינים מאיפה הוא נולד ומה המשפט הזה בא לבטא. אבל זה משפט חריף, גאוני. אני חושב, משמע אני קיים. מצלצל טוב גם. אומר דקארט ככה, אני חושב, אני קיים. מי אמר? גם בזה אפשר להטיל ספק. ואולי אתה לא קיים. ואולי אתה לא חושב. הנה, הטלתי ספק. אומר דקארט, נכון. אולי אני לא חושב. אולי אני לא קיים. אז מי חושב אם אני חושב או לא חושב? אני. אז גם אם אתה מטיל ספק בעובדה שאני חושב, אני עדיין חושב אם אני חושב או לא חושב. גם אם אתה מטיל ספק בעובדת קיומי, מי הוא המסתפק בקיומי אם לא אני? ולכן אם אני חושב, משמע אני קיים. היסוד הזה הוא יסוד חשוב. כי אפשר לבנות בניינים באוויר. ואז בא מישהו ומפרק לך את הכל. אני זוכר כשלמדתי בישיבה, אני מתבייש להגיד את זה, מצאתי סתירה ברמב"ם. סתירה. סתירה בולטת. התפלאתי שאף אחד לא עלה על זה. שזה היה תמרור אזהרה בשביל שאני אבין משהו, אבל לא הבנתי. מרוב שהתלהבתי מהעובדה שמצאתי סתירה ברמב"ם.
והלכתי לראש הישיבה. אמרתי לו, כבוד הרב, אני מצאתי סתירה ברמב"ם. הוא הסתכל עליי במבט מוזר, שהיום אני מבין את המשמעות שלו, ואמר לי, נו, תביא את הרמב"ם. אני מביא את הרמב"ם, אני אומר לו, פה כתוב ככה. ופה הרמב"ם אומר ככה. הוא אומר, בוא נקרא את זה בפנים. תקרא, אהרון. ואני קורא. הוא אומר לי, לא. תשים את הפסיק פה בבקשה. מה זה פסיק? שמתי את הפסיק. קורא, אומר לי, יופי, עכשיו תקרא פה. אז איפה הסתירה? אין סתירה, כבוד הרב. הפסיק. אתה בונה בניינים. מישהו מזיז לך משהו קטן, הכל נופל. לכן, אם אנחנו רוצים להבין, לקנות, להגדיר, אנחנו צריכים לצלול עד היכן ששכלנו משיג כדי לפשוט ספקות. ולכן השאלה שלי היא, איך אנחנו מגדירים המציאות? המציאות. זאת המציאות. מה זו מציאות? מה אתם אומרים? מה שקיים. מה שקיים. גם אני קיים. אז אני המציאות. טוב, אם נגיד אתה מדמיין, אז זה לא מציאות, זה לא קיים, זה לא... בסדר? אז ככה אתה אומר. הקליטה של החושים שלנו. קליטה של החושים שלנו. צריך שיהיה הסכמה של כולם. הסכמה של כולם. כל מה שאתם אומרים נכון. אני רוצה גם לנסות את מזלי, ולומר שהמציאות זה כל מה שקיים והוא לא אני. זאת המציאות. כל מה שקיים והוא לא אני, זאת המציאות. למה כוכבית? כי אני זה סובייקטיבי. נכון שאני חלק מן המציאות, אבל אני אף פעם לא רואה את עצמי חלק מהמציאות. אני רואה אני. זה כמו רשות הרבים ורשות הפרט? תקרא לזה רשות הרבים ורשות היחיד, גם זה אפשר. אבל יותר פשוט, אני חושב להגיד, אני, וכל מה שהוא לא אני, זו המציאות. ועכשיו שאלה. מה מערכת היחסים בין אני לבין כל מה שהוא לא אני? או במילים פשוטות, מה מערכת היחסים ביני ובין המציאות? המציאות, דומם, צומח, חי, מדבר, כל מה שהוא לא אני. איך מתנהלת מערכת היחסים הזאת? כיצד אני יודע על כל מה שהוא לא אני? כלומר, על המציאות. וכאן אתה צודק, עם החושים. כלומר, החושים שלנו הם בעצם הכלים שמחברים אותנו אל כל מה שהוא לא אני. קחו לדוגמה אדם שיש בו 5 חושים. יש כמה בני אדם כאלה. ותבטלו לו את חוש המישוש. תרדימו לו את חוש הטעם. תורידו לו את השלטר של חוש הריח. תסגרו לו את חוש השמיעה ותחבו לו את חוש הראייה. האם יש לו מציאות? לא. כמעט ולא. או, מחשבתית. כלומר, כיוון שעד שקיבינו את המכשירים, הוא תקשר עם המציאות, המציאות קיימת בתודעתו, בזיכרונו, בדמיונו, וכאשר הוא מנותק, הוא מתבסס על מה שנקלט לפני שהוא נותק. למשל, אדם שהפך חלילה ללא שומע. כשהוא לא שומע, נכון שהוא מנותק מן המציאות בשמיעה, אבל כשהוא רואה אנשים מדברים, הוא יודע מה קורה. כי הוא זוכר איך זה היה נשמע כשהוא היה שומע. אותו דבר עם הראייה. אבל מה באשר לאדם שנולד כזה,
מי שנולד ללא חוש מישוש, ללא טעם, ריח, שמיעה וראייה, אין לו מציאות. עיוור לא יודע מה זה צבעים, הם לא קיימים בלקסיקון שלו. חירש לא יודע להבין מה זו מוזיקה. הבעל שם טוב הקדוש כותב על הפסוק בתהילים, אפתח במשל פי, בכינור חידתי. זהו פסוק ממזמור שעוסק בסבל האנושי. הבעל שם טוב הקדוש מסביר משל. תארו לעצמכם שבן אדם חירש רואה את כל תושבי העיירה מנקים ומצחצחים את רחובותיה. שואל אותם מה קרה? אז הם אומרים לו שהכנר הכי טוב בעולם מגיע לעיירה. להיכן הוא מגיע? אמרו לו לקונסרבטוריון. שאל אותם מה זה קונסרבטוריון? אמרו לו זה מקום ששם מנגנים. אז הוא שואל אותם ומה זה מנגנים? אז הם אומרים לו זה מה שפרלשטיין הכנר עושה. ומה הוא עושה? את מה שמנגנים שם. טוב, הוא לא כל כך הבין, אמר נבוא. רואה אנשים עומדים, מחכים בתור, משלמים כסף, נדחפים, אומר בוודאי מחלקים משהו טוב, גם הוא נכנס, מתיישב. רואה אנשים יושבים באולם, ואז עולה הפרלשטיין הזה, שאמרו עליו שהוא הכנר, שהוא לא יודע מה זה, אבל שהוא הכי טוב בעולם, לוקח מין תיבה כזאת מעץ, שיש עליה חוטים, ובצד השני יש מין קרש כזה עם שערות של סוס, ומתחיל לעשות ככה. וכולם ממש נוזלים ונמסים וצוחקים ובוכים ומוחאים כפיים. והוא לא מבין. הוא הרי אפילו לא קוסם. בשביל מה אנשים שילמו כסף? אחרי שהכל נגמר, הוא עלה לבמה. וניגש לפרלשטיין. ואומר לו, אדוני, אל תכעס עליי. אבל אתה רמאי. אתה לוקח מאנשים כסף, לוקח שני דברים ומקשקש אחד בשני. אני עד עכשיו לא מבין למה בוכים וצוחקים מזה. כי אם צוחקים למה בוכים, ואם בוכים למה צוחקים, וחוץ מזה לא ראיתי אף פעם אנשים שמסתכלים על עצים, שמקישים אותם זה בזה, והם בוכים. אולי תסביר לי. ואז הכנר המעולל מבין עם מי יש לו עסק. הוא אומר לו, בוא הנה אדוני. נותן לו את הכינור, נותן לו את הקשת. ואומר לו, תראה, לכנר אין דבר בעולם יותר חשוב מהכינור שלו. אבל מצאת חן בעיניי. אני נותן לך אותו במתנה. שים אותו בתיבה ותשמור אותו. תשמור אותו כדי שאם יום אחד תיפתחנה שתי אוזניך, תדע מה עשיתי כאן ותעשה גם אתה. אפתח במשל פי, בכינור חידתי. אנשים ששואלים שאלות, אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה כי הם חרשים, כי הם לא מבינים את המוזיקה. אבל יום אחד, כשתיפתחנה עינינו, אז ימלא שחוק פינו. כך אומר הבעל שם טוב הקדוש. אדם שנולד ללא חושים, אין לו מציאות. זה לא שהייתה לו ואיננה, הוא נולד כזה. אדם שמעולם לא זכה לנבואה, יכול להבין מה היא? זה מין חוש כזה שאין לו אותו.
אז הוא אומר, כן, השם מדבר איתך, אבל איך הוא מדבר איתך? דרך האוזניים, אתה שומע קול, אתה פתאום מבין משהו. הוא משתמש בכל מיני הגבלות כדי לנסות להשיב אל דעתו משהו שהוא לא מסוגל להבין. הדרך היחידה שלנו לנהל מערכת יחסים עם המציאות היא דרך החושים. לכן אם המציאות חשובה לנו, ואם אנחנו רוצים לנהל איתה מערכת יחסים, אנחנו צריכים להבין איך החושים עובדים. אנשים חושבים שהחושים מראים להם ומשמיעים להם ומתאימים להם ומריחים להם ומתמששים להם. וזו גישה ילדותית. זו גישה של מי שאינו מבין את התפקיד ואת אופן הפעולה של החושים. אנשים מעולם לא ראו בעיניים. כשבן אדם אומר לך, הוא לא רואה בעיניים, תגיד לו, נכון, גם אתה לא. העיניים לא רואות. העיניים הם בסך הכל שני גלגלי ג'לי קטנים, שלא יודעים לעשות הרבה. מאוד מתוחכמים הגלגלים האלה אגב. אבל לא יודעים לעשות הרבה. כל השימוש בהם הוא רק כאשר נקלטים בהם גלי אור באורך מסוים. העין של האדם היא מוגבלת. מהירות של יותר מ1/2 בשנייה, העין לא יכולה לראות. יש לה מגבלות. הצמצם שלה נפלא, מנעד הצבעים שלה הוא 3 מיליון. זה נכון, זו מצלמה מתוחכמת, אבל מצלמה. כלומר, העין של האדם מסוגלת לקלוט גלי אור. ולא כל גל, אלא רק גל אור שנשתבר על עצם כלשהו וחוזר אל העין. זה נקרא בלשון המקובלים אור חוזר. ואז גל האור הזה, שהוא דבר די מופשט, מתרסק על רשתית העין, עובר דרך מדוחים וחרוטים, הופך לאות חשמלי, ונוסע נסיעה מרתקת, בלתי נתפסת, בלי ווייז, דרך מיליארדים של נוירונים, אל המעבדה שנמצאת פה. במעבדה לוקחים את סרט הצילום, שהוא לא התמונה בעצמה, הוא גם בטח לא המציאות, והופכים את סרט הצילום לתמונה. התמונה שבאה מן המציאות, מתי אנחנו רואים אותה כפי שאנחנו רואים את המציאות בפעם הראשונה? לא כאן. כאן. כלומר, התמונה כפי שאנחנו קולטים אותה, נמצאת בתוך הראש ולא מחוצה לו. החדר שאנחנו מצויים בתוכו, הוא נקלט לנו דרך חוש הראייה, אבל צורת החדר, מהותו ויכולת התפיסה שלו, נמצאת בתוך הראש. יכול להיות שבחוץ בכלל אין חדר. יכול להיות שמי ששתל לנו את המידע בראש רוצה שנראה את החדר בתוך הראש כאילו הוא בחוץ. או במילים אחרות, הקדוש ברוך הוא לא צריך לברוא את העולם כדי שנראה אותו. הוא יכול לצייר לנו אותו בדעת שלנו. בסדר עד פה? אז אי אפשר להוכיח שיש מציאות בעצם. יכול להיות, נכון. נתקדם. נעבור לאוזניים. אנשים שיש להם חוש מוזיקלי, המוזיקה יכולה לקחת אותם למחוזות שאנחנו יכולים רק לקנא. הגאון מווילנה היה אומר שעולם הנגינה הוא שלב אחד רק מתחת עולם התשובה. רבי נחמן עליו השלום מברסלב כותב כל כך הרבה על הניגון. הוא כותב שכשדנים מישהו לקו זכות נעשים מזה ניגונים.
מה זה מוזיקה? שמעתי, מה לא שמעת? בחוץ יכול להיות שהכל דממה. אתה יודע מה זה מוזיקה? אני אגיד לך. יש לכל אחד מאיתנו באוזניים 2 חתיכות אור בעובי של 0.1 מילימטר בקוטר של ציפורן של זרת. ואם האורות הללו מתוחים מספיק, אז יש באוויר גלי קול באורך מסוים, שרק אותו האוזן יכולה לקלוט. אני זוכר כשהייתי פעם בארצות הברית, הבן של החבר שלי שהתארחתי אצלו, משמיע לי בטלפון צפצוף. ואני שומע את הצפצוף, והוא שואל אותי, תגיד, אתה שומע את הצפצוף? אני אומר לו, בטח, מחריש אוזניים. צפצוף מחריש אוזניים. הוא שואל את אבא שלו, אבא, אתה שומע את הצפצוף? הוא אומר לו, על איזה צפצוף אתם מדברים? מה, החלטתם לעבוד עליי? מסתבר שפחות או יותר מגיל 40 יש אורכי גל שהאוזן כבר לא קולטת. יותר בס, פחות טרבל. האוזן של האדם היא מאוד מוגבלת. היא מסוגלת לקלוט גלים בתדר מסוים. אבל את התדר שהאוזן כן קולטת, היא לא קולטת מוזיקה. היא קולטת תדר מסוים שמרעיד את הממברנות, וגל הקול נכנס לתוך תיבת התהודה בחלל האוזן, טובל באמבטיה של נוזל, הופך לאות חשמלי, ומתחיל מסע בתוך סוג של חילזון שיש בו המון שערות כמו קלידים של פסנתר, ומשם גל הקול הזה שהוא הקול חוץ ממוזיקה, נוסע מסע מרתק בלי ווייז, דרך מיליארדים של נוירונים אל האולפן, שנמצא מול המעבדה, וגם הוא פתוח 24/7. לוקחים את הדיסק הזה במעבדה, באולפן, ומכניסים לתוך המכונה, ומפתחים תמונה במעבדה ודיסק באולפן. ואז אתה שומע מוזיקה. כשאתה אומר למישהו תדליק מוזיקה, הוא לא מדליק מוזיקה, הוא מדליק מכונה ששולחת גלים מופשטים לחלוטין, שרק בתוך הראש אנחנו שומעים את זה מומר למה שאנחנו קוראים מוזיקה. כלומר, יכול להיות שבחוץ הכל דממה. יכול להיות שבחוץ הכל חשוך. יכול להיות שכל המציאות מצטיירת בתוך התודעה שלנו. ככה מלמדים היום פיזיקה. כלומר, החושים שלנו קולטים נתונים ומציירים בתודעתנו את המציאות של החוצה לנו, ולכן קראנו לכל מה שהוא לא אנחנו מציאות. כי החושים שלנו לא קולטים את עצמנו. את עצמנו אנחנו חווים. כותב רבנו סעדיה גאון, חבל שאין לי כאן את הספר, בהקדמה. יש כאן? כן. את מה שאנחנו אמרנו עכשיו, אבל כבר לפני 1100 שנים. ספר אמונות ודעות, הנבחר באמונות ודעות, הוא ספר הפילוסופיה היהודי הראשון המסודר בעם ישראל. הוא נכתב לצורך התקופה, ושם בהקדמה כותב רבנו סעדיה עליו השלום, שבכוח השכל
האדם יכול להגיע לכל מסקנות התורה. ואז הוא שואל, אז אם בכוח השכל אפשר להגיע לכל מה שכתוב בתורה, בשביל מה צריך תורה? אז הוא אומר משתי סיבות. סיבה אחת, מפורסמת מאוד, כי לא כולם חכמים. וזה לשון נקייה. ומה אשמים אלה שלא זכו להיות חכמים, שיגרע חלקם מן החכמים. לכן ניתנה תורה, שגם אלה שלא חכמים, ידעו את אותם מסקנות שהחכמים היו יכולים להגיע אליהם, אם לא הייתה ניתנת תורה. וסיבה שנייה, כי השם אוהב אותנו, והוא לא רוצה שנסבול כל כך הרבה, עד שנגיע לתובנות בעזרת השכל של מה שהתורה מלמדת. הוא כותב בהקדמה, ברוך השם אלוהי האמת, אשר נתן לנו הרגשת האמת הוודאית. למה הוא מתכוון? להרגשת עצמנו. איך אתה בכלל יכול לדבר על מונחים של אמת? איך? כי יש משהו אחד שדקארט אמר שאי אפשר להטיל בו ספק. אני חושב, משמע אני קיים. ההרגשה של עצמי היא אמת. היא ודאית, למרות שהיא לא נקלטת בחושים. לכן אמרנו שהמציאות זה כל מה שהוא לא עצמנו שנקלט על ידי החושים. כלומר, מערכת היחסים שלי עם המציאות תלויה בחושים. האם עד כאן ברור? כן. בסדר? יופי. השאלה שלי היא כזאת. הרי כולנו יודעים שאיכות החיים שלנו לא תלויה בנתונים. איכות החיים שלנו תלויה בעיקר בחוויה, בהרגשה, במה אנחנו חווים במהלך החיים. הנציב כותב, אמרנו את זה, הנציב כותב למה כתוב בפסוק ויהיו חיי שרה, שני חיי שרה? מיותר. אומר לו, יש שני סוגים של חיים. יש את החיים הכרונולוגיים. אתה שואל בן אדם בן כמה אתה? הוא אומר 36. למה הוא מתכוון? הוא מתכוון שלפי לוח השנה עברו 36 שנה מאז שהמיילדת גזרה את חבל הטבור שלו מאמא שלו. זאת אומרת, הוא אומר בן כמה הגוף שלו. זה והיו חיי הראשון. אבל יש שני חיי. שאלתי אותך, אדוני, בן כמה הגוף שלך? שאלתי בן כמה אתה? אתה מתפלסף? לא, אתה בן כמה. אומר הנציב, הגיל החווייתי של האדם לא מסונכרן בכלל עם הגיל הגופני שלו. העולם החווייתי, יש בו חיים ומוות. לפעמים אנחנו רואים בן אדם, אומרים, זה מת מהלך. מימינו לא ראינו מת מהלך. מה זה מת מהלך? כינוי. הוא לא חי. שרוצים להגיד שמישהו נהנה, הוא עושה חיים. הוא עושה חיים. את הגוף לא עושים. את החיים הרגשיים עושים. ולכן כל רגע בחיים הרגשיים שיש בו שמחה ואושר, זה רגע של חיים. וכל רגע בחיים שיש בו צער וסבל ומכאובים, מבחינה רגשית זה רגע של מוות. לכן אדם יכול להיות בן 90 מבחינה גופנית, ובן שנה מבחינה רגשית. הנציב אומר ששרה אימנו, למרות שהחיים שלה לא היו דבש, היה סנכרון מלא בין הגיל הגופני שלה לגיל הרגשי שלה. וזו הייתה מעלתה. כך הוא כותב. כלומר, שהחיים הרגשיים שלנו הם בעצם החיים. כי רק אותם אנחנו עושים. העולם הרגשי שלנו
הוא זה שיקבע מה תהיה איכות החיים שלנו. מה תהיה המסקנה שלנו על החיים שלנו. אם הם מוצלחים או לא מוצלחים. הרב שך, זכר צדיק וקדוש לברכה, כותב בהקדמה לספרו אביעזרי, שלא היו לו בימיו לא יום אחד של נחת. כל ימיו היו סבל וייסורים. ככה הוא כותב. אבל אין אדם מאושר ממנו בעולם. לכו תבינו את זה. החיים הרגשיים של האדם הם החיים שלו. ולכן נתונים זה חשוב. אבל אני מחפש את העולם החווייתי, את העולם הרגשי, את זה העולם שמשפיע על התובנות שלי על החיים. על איך אני אעריך את החיים שלי. אלבר קאמי כותב במיתוס של סיזיפוס, שאדם לא יכול להתחיל לחיות באמת, לפני שהוא עונה לעצמו תשובה מספיק טובה לשאלה למה לא להתאבד. מקומם מאוד, נכון? הנציב הקדים אותו. קאמי אומר, זה נכון שאתה פה. חושית. אתה פה. יש את פה ויש את אתה ואתה פה. אבל אם אתה פה, רק בגלל שאתה כבר פה. אבל אם לא היית פה, והיו שואלים אותך אם תרצה לבוא לפה, לא היית מוצא פה סיבה מספיק טובה כדי לבוא משם לפה. אז אתה לא באמת פה. אתה פה רק כי אתה כבר פה. אתה מת מהלך. אם אתה לא נותן לעצמך סיבה מספיק טובה ללקום בבוקר, אתה לא חי. החיים שלנו זה מה שאנחנו מרגישים, ולא הנתונים שאנחנו קולטים בחושים. זה נכון שאנחנו מרגישים בעקבות הנתונים שנקלטים לנו בחושים, אבל זה הקשר היחיד ביניהם. מי שרוצה איכות חיים, מי שרוצה שמחת חיים, לא צריך לגעת בנתונים. הוא גם לא יכול. הוא צריך לשאול את עצמו, איך הנתונים גורמים לי להרגיש ושם ללחוץ. ואותנו לימדו חכמי המוסר, שהנתונים הם לא שליליים ולא חיוביים. הם נתונים. מה שיקבע את החיוב והשלילה, זו הפרשנות שאנחנו נותנים לנתונים. כלומר, אני קולט נתונים. זה בכלל לא משנה אם הם נכונים או לא. אני קולט נתונים. דמיון, מציאות, לא משנה. אני קולט נתונים, מאבד במוח את הנתונים, נותן להם פרשנות שמעוררת את הרגשות שלי. למשל, הבאנו את הדוגמה הזאת כמה פעמים. רחמים. רחמים זה רגש עז למי שיש לו. יש אנשים שהם מרחמים, ויש אנשים שהם רחמנים. כותב הרמב"ם עליו השלום בהקדמה למסכת אבות, שרחמנים זה מידה לא טובה. ואכזרים זה גם מידה לא טובה. צריך להיות מרחם ולא רחמן. מה זה רחמן? הוא אומר, בלי גבולות. רחמן בטבע. ומה זה מרחם? על פי קריטריונים. מה ההבדל, מה עושה אותנו רחמנים או מרחמים? נחזור חזרה. מידת הרחמים היא מידה מופלאה. שחז"ל אומרים שמי שאין בו את המידה הזאת הוא לא שייך לעם ישראל. מתי מידת הרחמים מתעוררת?
מה צריך לקלוט? אילו נתונים צריכים להופיע על המסך, הכרחיים להופיע על המסך כדי שמידת הרחמים תתעורר. מה הנתונים צריכים לקלוט? סבל. נכון. כשאנחנו קולטים נתונים על אדם סובל, זה מעורר בנו רחמים. מה לומדים מזה כבר עכשיו? אמרת טוב. שמי שמעולם לא ראה סבל, יכול לעבור את כל החיים בלי לחוות פעם אחת את רגש הרחמים. האם כל אדם סובל אנחנו מרחמים עליו? לא. זאת אומרת שנכון מה שאתה אומר, שראיית קליטת נתונים על סבל היא הכרחית למידת הרחמים שתתעורר, אבל זה לא מספיק. אני צריך לסרוק את הנתונים במכונת הצדק שלי, על פי אמת מידה הערכית שלי, וכשאני מגלה שהאיש הזה שעל פי הנתונים הוא סובל, לא ראוי לו לסבול על פי אמת המידה המוסרית שלי, כשאני מגיע למסקנה שמישהו סובל ולא מגיע לו לסבול, התוצאה היא רגש הרחמים שאינו ניתן לשליטה. כלומר, ברגע שהגעת לחשבון סובל ולא מגיע לו, אתה לא יכול להחליט לא לרחם. אתה מוכרח לרחם. אז איפה הבחירה? בפרשנות. הוא סובל. אני קולט נתונים. אני מפרש את הנתונים כאדם סובל. זו פרשנות שלי. אם אני מעולם לא ראיתי איך נראה אדם סובל, אני לא יודע מה קורה לו. אתן לך דוגמה. יש אנשים שמרוב שטוב להם בחיים, הם משתמשים בכל מיני עשבים טבעיים כדי להרבות שמחתם. עכשיו, אתה שמעולם לא ראית דבר כזה, מסתכל על אנשים, ואתה רואה שעובר עליהם משהו. אתה לא יודע מה זה. זה קרה לי. לא מהצד של העשב. הזמינו אותי להרצאה אצל בחור שהיה נפטר עליו השלום, הוא היה חולה. אז כדי להפחית את הסבל שלו, אז הוא היה לו גישה לכל מיני עשבי השדה. והיו הרבה חברים שלו באים להרצאה, ואני הייתי רואה שהם לא, זאת אומרת, הם איתי יחסית. אני לא הבנתי. ואני רואה שהם מגלגלים סיגריות וזה בסדר, מעשנים, אני אגיד להם לא לעשן, תעשנו. יום אחד חבר שלי אומר לי, תגיד, היית שם? אמרתי לו כן, הוא אומר, והכל היה בסדר? אמרתי לו כן, למה? הוא אומר לי, מה זאת אומרת למה? והבית היא מלא עשן. אמרתי לו, נו מה? הוא אומר לי, מה, אתה תמים? מה, אתה לא מכיר את הריח? אמרתי לו, לא. מאז אני מכיר את הריח. לא ידעתי לפרש מה אני רואה. כלומר, כשאני רואה מישהו סובל, זה לא נתון אובייקטיבי. זה נתון שמולבשת עליו כבר פרשנות, שגורמת לי לראות אדם סובל. ואז אני עובר לצדק, ואז אני רואה שלא מגיע לו לסבול על פי הערכים שלי, ואז אני כבר לא שולט. אני פשוט מרחם. אגב, זה ההבדל בין רחמן למרחם. אתם יודעים מה ההבדל? מרחם זה מי שיש לו גבולות. אז הוא בודק על פי הצדק אם ראוי לו לסבול או לא. רחמן זה מי שהגבולות שלו לצדק הם מאוד נמוכים. לכן כל מי שסובל מרחמים עליו. ולכן זו מידה פסולה. ובדיבור ברשותו? כן. אותו דבר גם עם האהבה, כמו שלמדנו. למדנו שהאהבה זה רגש שמתעורר בנו כשאנחנו מרגישים שקיבלנו מהזולת יותר ממה שאנחנו חושבים שמגיע לנו. נכון? ואז אנחנו מוכרחים לאהוב. הנקודה היא שהנתונים לא קובעים אם זה יותר או פחות. מה שקובע אם מה שקיבלנו יותר או פחות
זה הפרשנות שאנחנו נותנים לנתונים. למשל, אדם חשוב. כשאדם חשוב נותן, אני נותן פרשנות שהאיש הזה חשוב, אז המעט שהוא נותן זה כבר יותר ממה שאני חושב שמגיע לי. כלומר, הפרשנות שאני נותן למציאות תקבע מה שאני ארגיש. יש לך בחירה בקביעת הפרשנות? רק בקביעת הפרשנות. תכף נראה. מילה לקידושין גם. נכון. נתנה היא ואמר הוא. אומרת הגמרא, באדם חשוב שאני. אבל הוא לא נתן, הוא קיבל. אבל היא נהנתה מזה שהוא קיבל ממנה. לכן היא מקודשת לו. כך כותב גם בעל הסולם. לפרשנות נודעת חשיבות עצומה, קריטית, בקביעת איכות החיים שלנו. תן דוגמה. אדם הולך ברחוב, פתאום עובר לידו מישהו, תן לו מכה כזאת, זורק אותו על הרצפה, בנס הוא נשאר שלם. צועק עליו, אתה לא מתבייש, ככה אתה מתנהג, זה אם הוא אדם מנומס. ואז הרכבת עוברת. כשהוא מתעורר מההלם, הוא קודם כל מתבייש. אתם יודעים למה הוא מתבייש? כי התגובה האינסטינקטיבית של האדם מעידה על מאיפה הפרשנות שלו מגיעה. הפרשנות הראשונית שאנחנו נותנים לאירוע מגיעה מאיזה מקום. תכף נעסוק בזה. במה גורם לנו לפרש. אבל אחרי שהוא מתעורר מן הבושה, הוא מנשק את רגליו. של מי? של זה שהוא ברך את אמו חצי דקה קודם לכן. כי פתאום התברר לו שהפרשנות שהוא נתן לה היא פרשנות לא נכונה. הפרשנות הראשונה הייתה, הוא לא סופר אותי. הפרשנות השנייה הייתה, הוא מסכן את החיים שלו בשבילי. הבדל כל כך דק, שמשפיע על ההרגשה בצורה הופכית לחלוטין. לכן, אם אנחנו רוצים איכות חיים, אנחנו צריכים להתמקד בפרשנות לנתונים. לא בנתונים עצמם, הם פחות רלוונטיים. השאלה היא, האם יש לנו שליטה על הפרשנות? מאיפה מגיעה הפרשנות לנתונים? בואו ניקח את הדוגמה שלו עם הרכבת. למה הנטייה הטבעית שלו הייתה לפרש, הוא לא סופר אותי ולכן הוא נתן לי מכה? כי בעולם שלו יש יותר נתונים בעלי פרשנות שנתינה כזאת זה לבטל אותך ולא לעזור לך. אלו נתונים שבאים מהעולם שבו גדלת. הפרשנות תלויה קודם כל בתורשה. התורשה גורמת לפרשנות, אין ספק. אבל גם בחינוך. גם בסביבה, למשל, כשמישהו זר נכנס לבית, מה קורה לילד? הוא בחרדה. גם מבוגר. למה? מישהו זר נכנס לבית, נתון יבש. למה כשמישהו מוכר נכנס לבית, גם הוא לא דופק, הילד יכול להתמלא שמחה? כי האיש המוכר שנכנס לבית, כל פעם שהוא נכנס לבית נותן לו מתנות. והמתנות גורמות לו לשמוח. אז האיש הזה הוא איש טוב. כי אני פירשתי אותו ככזה. לפי מה שקיבלתי ממנו. אבל אם גדלתי בסביבה שבה מחנכים אותך מגיל צעיר, שאיש זר הוא איש מסוכן, והוא רוצה להזיק לך ולעשות לך לא טוב, אז כשהלא טוב הגדול הזה נכנס לבית, איך הילד לא ייכנס לחרדה? הרי לכם דוגמה פרימיטיבית אמנם, לכך שחינוך וסביבה משפיעים באופן מאוד משמעותי על הפרשנות שלנו. גם חוויות ילדות. יש אנשים שהם בונים חומות.
למה? כי הם עברו חוויות קשות מבחינה רגשית באמון שהם נתנו בבני אדם. והם חטפו פעם אחר פעם מהאמון שהם נתנו באנשים. ולכן הם החליטו שלא עוד. מתוך רצון להיטיב את חייהם, הם בונים סביבם חומות ולא נותנים לאף אחד לחדור פנימה. כי אנשים רעים. ילדים שעברו את השואה, אנחנו רגילים לחשוב בתמימותנו, במקרה הטוב, שאנשים בוגרים שעברו את השואה והבינו מה הם רואים, החוויות הנוראיות האלה השפיעו על החיים שלהם הרבה יותר מאשר על ילדים. כי מה ילד מבין? אבל כשהילדים שעברו את השואה גדלו, התברר דבר נורא. שהם איבדו אמון בבני אדם. כשילד מגלה שהמבוגרים שאמורים לשמור עליו ולהגן עליו ולשוחח עליו לא עשו את זה. שהמבוגרים שהוא בטח בהם החזיבו אותו, הוא מאבד אמון באנשים. אז כשמישהו יבוא לעשות לו טוב, מה הוא יגיד? זה איש מסוכן, הוא רמאי, הוא רוצה לקחת משהו. איך הגעת לזה? כי המפגש שלו לאורך החיים עם בני אדם היה מפגש שהתברר לו מהמפגשים שנגרם לו סבל. אז צריך להיזהר מאנשים. יש ילדים שעברו חוויית נטישה, שזו חוויה נוראה. חוויית הנטישה משפיעה על החיים עד שכמעט אי אפשר לאדם להיפטר ממנה. לכן, ברור לנו לגמרי שכיוון שהפרשנות משפיעה על איכות החיים באופן ישיר, וכיוון שהפרשנות תלויה בחינוך ובסביבה ובתורשה, אנחנו כמעט לא יכולים להשפיע על איכות החיים שלנו. מה אני אעשה? זה מה שאני מרגיש. איך אמרנו בשיעור הקודם, אמר לי הרב שמחה כהן, הוא אמר לה בבוקר, אני מצטער, אבל אני כבר לא אוהב אותך. זה מה שאני מרגיש. אתה הבעלים על מה שאתה מרגיש. זה לא גדול ממך, וזה לא גדול עליך. אתה לא יכול לברוח מאחריות. מה שאתה מרגיש זה מי שאתה. זה בגלל מי שאתה. כן, אבל חינוך, אני החלטתי איפה להתחנך. מישהו התייעץ איתי? מישהו החליט איזה גנים לתת לי? מישהו החליט באיזו סביבה אני אגדל? זה לא תלוי בי. זה נכון. אבל יש משהו אחד שכן תלוי בי. הפרשנות שאני מפרש את המציאות היא כמעט גדולה ממני. אבל יש נקודה אחת שמשנה את כל התמונה. אני מבקש לומר משפט מקומם. אנשים מאמינים הם אנשים ששולטים בפרשנות. ואנשים שאינם מאמינים הם אנשים שאינם יכולים לשלוט בפרשנות. אני אתן דוגמה. אנחנו יודעים שאיוב סבל סבל נורא, נכון? יודעים. סבל סבל נורא באיכות, בכמות ובתזמון. זאת אומרת, אפוף סבל. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לתת דוגמה למישהו שמפרש את המציאות וסובל, זה איוב. שהרי איוב היה איש תם וישר וירא אלוהים בשר מרע. ופתאום הוא גילה איזה אסונות נוחתים עליו. והוא לא הבין למה. הוא לא הבין למה.
אז הוא הגיע למסקנה שמה? שאין השגחה פרטית. כי השם קיים, נכון? כי את הטוב נקבל ואת הרע לא נקבל. אז השם קיים, ואני צדיק. והשם אמר שלצדיקים הוא יעשה טוב, ואיוב סובל. אז כנראה שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה קורה פה, או לא מתעניין במה שקורה פה. או כמו שאומר הרמב"ם בשם אריסטו, שאמר איוב, שאין הקדוש ברוך הוא משגיח השגחה פרטית על תחת מגלגל הירח. האם המסקנה הזאת גרמה לאיוב לביטול הסבל? לא. במובן מסוים זה אפילו מעצים את הסבל. כי הסבל של הפילוסופים הוא הרבה יותר נורא ומייאש מהסבל של הטיפשים. כי הטיפשים חושבים שאי פעם הם ימצאו תשובה באיזה מקום. או אם לא הם, החכמים ימצאו בשבילם. אבל הפילוסופים שהיו אנשים מאוד חכמים ולא מצאו משמעות בשום דבר, אין חיים יותר מייאשים מזה. כי כל עוד אתה מאמין שיש לסבל איזו משמעות, יש לך במה לתלות. אבל כשאתה מבין שהסבל הוא אקראי, הוא סטטיסטי, אין דבר יותר מייאש מזה. אז מי נתן לאיוב תשובה? הקדוש ברוך הוא. הרמב"ן כותב בסוף ספר איוב על הפסוק, והשם שב את שבות איוב בהתפללו בהדרעו, וייתן השם לאיוב את כל אשר לו למשנה. שואל הרמב"ן איך השם נתן לאיוב משנה. משנה זה כפל. וכפל זה הסכום שניתן לאחר שניתן הקרן. לכן גם אם ייתן הקדוש ברוך הוא לאיוב 20 ילדים, זה חלף בניו שמתו, זה לא כפל. איפה הקרן? איפה 10 הראשונים? אומר הרמב"ן, מה אתה מתלהב? החזיר לו גם אותם. מה החזיר לו? הייתה תחיית המתים? אומר הרמב"ן, לא. אז איך הוא החזיר לו? הם מתו. אומר הרמב"ן, הם לא מתו. מה הם לא מתו? כתוב שמתו. תראה לי איפה. לא כתוב. כתוב שבא מלאך, שליח של השטן, ואמר לאיוב שהילדים שלו מתו. הוא לא בדק, הוא מיד נתן פרשנות. והוא נפל בשק ואפר. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאיוב, תתעורר. זה לא קרה. הפרשנות שלך התעתה אותך. דוגמה להבדל בין מי שמקלל את יומו, ההוא היום בהורה גבר, לבין וטובה הייתה אחריתו של איוב מראשיתו. שמיים וארץ. משה רבנו מלמד אותנו שההבדל בין הכי רע להכי טוב תלוי בפרשנות הנכונה למציאות. אתן לכם עוד דוגמה. אני אשאל אתכם את זה ככה, איך הייתם מרגישים? בסדר? אתם נמצאים בבית כנסת בשבת. אחד המתפללים, שהוא כבר הרבה זמן מתפלל איתכם, איש מאוד נחמד, ככה בקריאת התורה יוצא לפתח של הבית כנסת, חוזר, לוקח אש מהנר נשמה, מדליק סיגריה ויוצא לעשן בחוץ. מה הייתם חושבים על אדם כזה? לא באמת, מה הייתם חושבים? לא הייתם חושבים. כי הוא כבר לא היה, ועל מי שלא קיים יהיה אפשר לחשוב. איך אתה לא מתבייש? תתבייש לך. אנשים כופרים לא מעשנים בפתח בית כנסת בשבת. אז הוא אומר, נכון, אבל אני גוי, ואני בהליכי גיור, ואני חייב לחלל שבת בפרסיה, כי גוי ששמר שבת חייב מיתה, ועוד שבוע אני מתגייר. זה השבת האחרונה שאני מעשן. מה אז הייתם חושבים עליו? כן. אני שמעתי את הסיפור הזה. אני לא יודע אם הוא נכון או לא, אבל הסיפור נכון אחד אני כן יודע לספר.
המנכ"ל של ערכים, קוראים לו הרב יוסי ולס. יש לו תחביב, הוא מגדל תוכים. לא תוכים. מדברים. עכשיו, התוכי שלו ידע יותר מ100 מילים, שזה מאגר מילים אדיר בשביל תוכי. היה הרבה שנים אצלו, ידע לזהות אותו, את אשתו, קלט את כל השיחות, הכל, והיה מדבר. הוא אמר לי שהוא הזמין אנשים אליו לשבת. הוא הפסיק להזמין, נהיה לו לא נעים. פתאום באמצע סעודת שבת שומעים צלצול של טלפון. ואז שומעים, הלו? כן, מדבר יוסי, מה נשמע? ברוך השם. אנשים חושבים שהוא מחלל שבת. לפני עיוור לא יתן מכשול. באמת. הוא מספר שיש להם שכנים מאוד מאוד קרובים איתם. שבת אחת הם נסו לבקר את הילדים. לא, כלומר, הרב אליס ואשתו נסו לבקר את הילדים, ולא היו בשבת בבית. חוזר ביום ראשון. עומד לידו בבית כנסת, לשכן הטוב שלו, אומר לו שלום, הוא רואה שאין פניו כתמול שלשום. הוא אומר, אולי בגלל החמין, חכה ליום שני. יותר גרוע. יום שלישי כבר כמעט לא מנענע בראש. יום רביעי, שמכיר את הרב אליס, הוא לא, תפס אותו, אמר לו, תגיד לי, מה עשיתי לך? עשיתי לך משהו רע, תגיד לי. אז הוא אמר לו, לא, הכל בסדר. אמר לו, מה הכל בסדר? הוא אמר לו, אתה יודע בעצמך, מה אתה שואל אותי? אמר לו, מה אני יודע? מה אתה עצמך שאתה לא יודע? אם אתם לא רוצים שנבוא לבקר אתכם, תגידו שאתם לא רוצים. הוא אומר לו, אני אמרתי לך שאני לא רוצה שתבוא לבקר אותי? הוא אומר, אז למה בשבת לא פתחתם לנו את הדלת? שמענו אתכם מדברים. הוא אומר לו, אנחנו לא היינו בבית בשבת. הוא אומר לו, אז אתה ממשיך. זה התוכי. עכשיו, תארו לעצמכם שהוא לא היה ניגש ביוזמתו לשכן. זה היה סכסוך שכנים קלאסי, שמתפרס על פני 30 שנה, ואפשר שעד יומם האחרון לא היו יודעים שלא היו דברים מעולם. בגלל פרשנות שגויה. כי הרבה יותר קל לפרש, מדברים ולא פותחים, לא רוצים שניכנס, מאשר מדברים ולא פותחים, תוכי בבית. איך אנחנו משנים את המשוואה הזאת? איך אנחנו גורמים לעצמנו לפרש אחרת, לטוב ולא למוטב, את המציאות? למה חשוב? כי בסופו של דבר, קצבת החיים הרגשיים שלנו, איכות החיים שלנו, תלויה בפרשנות שאנחנו נותנים למציאות. יש עוד שכבה, אם תרצו את זה יותר עמוק. אנחנו למדנו שהאדם כל מהותו זה רצון לקבל. פירוש, חיסרון שמבקש מילוי. חיסרון מרגיש שמבקש מילוי. שכשאין מילוי, רע לו, וכשמגיע המילוי, טוב לו. בסדר? אז מה זה אדם עם איכות חיים? אדם שיש לו יותר רגעים בחיים של מילוי מרגעים של חיסרון. למשל, האם אכזבה זו הרגשה שמוסיפה לאיכות חיים או פוגעת בה? פוגעת. למה אנחנו מתאכזבים? כי יש לי רצון לקבל שמבקש מילוי ולא טוב לו. ואמרו לו שהמילוי בדרך, והוא התחיל להתרגש ולהתענג מחמת המילוי העתידי, וחמק עבר. זו הרגשה של אכזבה. למה? כי לא קיבלתי את המילוי שרציתי לקבל. מה זה כעס? אותו דבר רק הפוך. אני מסתובב נפוח, מלא 9.5, ומישהו עוקב אותי ברמזור, או סובב את המפתחות וניגש לפניי בתור, למרות שאני עומד כבר בבנק חצי שעה. וכשאני אומר לו, סליחה אדוני, יש תור, מתחיל בי שם, הוא ישתוק, שתוק, סתובב, יאללה. שזה בערך אומר, איזה 9.5 אתה. לחתול לא מדברים ככה. אתה אוויר. הוא שלף ממני את כל המילוי שלי. הוא גרם לי רע.
כל הרגשות שלנו, הטובים, הם פועל יוצא של מילוי חיסרון. וכל הרגשות הרעים הם פועל יוצא של יצירת חיסרון. אז לכאורה גם לפי זה אנחנו מוכרחים בפרשנותנו. וכאן מגיע הפתרון היהודי. אנשים מאמינים, יש להם איכות חיים. הרמב"ם ניסח את יסודות האמונה. בגלל צורך זמני שהיה נדרש באותם ימים. מתחילת ימי הביניים, מרבנו סעדיה, גאון עליו השלום, עד רבי יוסף אלבו, נוסחו עיקרים. 10, 6, 13, 3, כל מיני. נתקבלה שיטת הרמב"ם. מי שיש בו י"ג העיקרים, אני לא מדבר על אנשים דתיים, אני מדבר על אנשים מאמינים. מי שיש בו י"ג העיקרים הללו, יש בידו היכולת והחופש לפרש את הנתונים, והוא לא מוכרח בחינוכו, בערכיו, בסביבתו ובתורשתו. למשל, איך? אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. מה זה מאמין, אומר הרמב"ם? יודע לאמת הדעה. מוכיח. מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא, לא כרגע ניכנס למערך ההוכחה, זה לא הנושא שלנו. מי שמאמין שהשם יתברך הוא טוב ומיטיב, ברור לו שהוא טוב ומיטיב. וברור לו שהוא עסוק בנו, כפי שכותב רבנו בחיי בחובות הלבבות בשער הביטחון בפרק ב', פרק א', פרק ב', סליחה. ברור לו שהשם עוסק בנו כי הוא משגיח. אז אם השם הוא כל יכול, והוא אינו חסר, והוא ברא אותנו כדי להיטיב לנו והוא משגיח עלינו, והוא לא נתן לנו את המילוי, או נטל מאיתנו את המילוי חלילה, איזו פרשנות אנחנו נותנים להיחסרות, או לאי המילוי, שלפני רגע גרם לנו סבל? תודה להשם. אני לא מדבר על כאלה שאומרים את זה בפה. הם מפסידים גם פה גם שם. אני אומר על מי שהפרשנות הזאת שלו היא אמיתית. מי שיש בו אמונה שכל מה שעושה השם לטובה הוא עושה, הוא לא נחסר כשניטל ממנו מילוי, והוא לא סובל כשלא ניתן לו המילוי. כי זה טוב, וזו הפרשנות גורמת לו לשמוח במצב שלו, כי זה הכי טוב. אנחנו לומדים בחובות הלבבות שמהות הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח. מה זו מנוחת נפש הבוטח? איך ייתכן שאדם יהיה במנוחה אם יש לו חיסרון? לא נתמלא חסרונו. אז איך הוא במנוחה? תשובה. כשאדם נותן לאהובתו מעצמו, הוא נחסר או לא נחסר? הוא נחסר או לא נחסר? הוא קנה מתנה ב10,000 שקל לאהובתו. יש הוכחה מדעית שהוא נחסר, קוראים לזה טלפון ממנהל הבנק. נכון? בשבת. אז הוא נחסר, בשבת של ערב ראש חודש. אז איך הוא שמח? כיוון שהרצון שלו לא מתפקד כבר. כי כל רצונו זה שרצונה של אהובתו יהיה שלם. כשהיא שמחה, הוא שמח. למרות שהוא נחסר. כלומר, רק אצל אוהבים, המילוי של הנאהב
למרות שהוא גורם חיסרון לאוהב, הוא מייצר תענוג. אי אפשר שיהיה האדם מצוי במנוחת הנפש ובביטחון אם הוא לא אוהב את השם. אהבת השם מביאה למנוחת נפש הבוטח. הרי לכם דוגמה נוספת לכך שהפרשנות שהאיש המאמין נותן לנתונים שמגיעים מהמציאות הפוכים לגמרי מכל פרשנות של אדם אחר. כי בעוד אצל האדם האחר, כשאני נחסר זה רע וכשאני מתמלא זה טוב, אצל האיש המאמין, אם זה רצון השם, למרות שאני נחסר אני מתמלא כי זה רצונו. וכיוון שנעשה רצונו ואני רוצה שיעשה רצונו, אני שמח. מי שמאמין בעיקר הראשון שהרמב"ם מונה, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, וזה אמיתי אצלו, יש לו איכות חיים. כי הפרשנות שהוא נותן למציאות שונה לגמרי מהפרשנות שאנחנו נותנים. והנתונים לא רלוונטיים. רלוונטית הפרשנות. כלומר, יש בכוחנו לקבוע את איכות החיים שלנו. עכשיו תגידו לי, מה יתאונן אדם חי, גבר על חטאיו? מה אתה מתלונן? עשית עבירות. זה הפירוש הפשוט. אבל יש עוד פירוש. על מה אתה מתלונן? רע לך? בגללך? לא, השם לא עשה את מה שרציתי. זה לא מה שקובע אם יהיה לך טוב או רע. מה שקובע את העולם הרגשי שלך זו הפרשנות שאתה נותן למציאות, והיא בידיים שלך. דרש רבי חמה בר חנינא, אותו מלאך הממונה על ההיריון לילה שמו, והוא נוטה לאותה טיפה ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, טיפה זו מה תהיה עליה? תקבע ריבונו של עולם, חכם או טיפש, גיבור או חלש, עשיר או עני. סגרו. אבל צדיק או רשע לא נאמר. שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. מה זה צדיק או רשע? דבר אחד אנחנו כן יודעים, שהבחירה של האדם נמצאת רק במנעד של צדיק או רשע. רק שם הבחירה, כי הכל נקבע, נכון? כך כתוב. צדיק או רשע זה איך תפרש את החיים. איוולת אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. הבחירה בידך לפרש את החיים. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. הבחירה שלך זה איך לפרש את המציאות. וזה יקבע את מדד איכות החיים שלך. אז הכל על הראש שלך, למה אתה מאשים? סיימת את החיים ורע לך? זה הכל בגללך. סיימת את החיים וטוב לך? זה הכל בגללך. והתורה מצווה אותנו מצוות מיוחדות כדי להחדיר בנו את הידיעה הזאת. היא מצווה של ממש. וככה כתוב. תגידו לי אתם, לנקום זה מוסרי או לא מוסרי? מוסרי. הכי מוסרי. נקמה זה צדק. נקמה זה צדק. כשאנחנו רואים בן אדם שעשה משהו רע, ניסה להתחמק מעונש והחוק שם עליו את היד, אנחנו אומרים, יש צדק בעולם. יש דין ויש דיין, למרות שהעונש שניתן לו הוא סוג של נקמה. מה זה נקמה? זה תשלום עבור מעשה. לי נקם ושילם. ארנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום. הרי הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. איך שייכת בו נקמה? כי נקמה היא הצדק. גמולך הוא שב בראשך.
בן אדם הולך לשכן שלו, אומר לו, משה, יש קורונה. הוא מאלה שאומרים שיש, כי יש כאלה שאומרים שאין. מחלוקת. אני לא יכול ללכת לספר, אין תו סגול, והמכונת תספורת שלי התקלקלה, ואני רואה שאתה מסופר, וגם אתה לא הולך לספר, אז אני מניח שיש לך מכונת תספורת. יש לך? אני לא, כן. והיא עובדת? כן. יכול להשאיל לי אותה? בבקשה. באחריות? אומר לו, לא. אומר לו, טוב, תודה. הולך הביתה. לא יפה, נכון? למחרת משה דופק אצלו בדלת. כן, משה, מה תרצה? הוא אומר, תראה, אתמול באת לבקש ממני מכונת תספורת, ואתה לא הולך לספר, וראיתי שאתה מסופר, ואמרת שהמכונה שלך מקולקלת, אז אני מבין שתיקנת אותה. המכונה שלי התקלקלה. יכול להשיל לי את המכונה שלך? מה הוא צריך להגיד לו? על פי האמת, על פי הצדק, על פי המוסר, מה הוא צריך להגיד לו? לא. לא. ככה תלמד. ככה אנחנו מתנהגים עם הילדים שלנו, נכון? לא, לא, אתה לא תקבל. אתה תלמד. ככה תלמד. נכון? הם מוסריים, ההורים הם לא מחנכים מוסריים? לא. אז למה כתוב לא תיקום? למה לא תיקום? זה הכי צודק בעולם. לא תיתור. מה זה לא תיתור? זה גם משה. שבא לבקש ממני את המכונה אחרי שאתמול הוא לא נתן לי. אז אני יכול להגיד לו לא רוצה. אני יכול להגיד לו בבקשה, בבקשה. אתה יודע מה יקרה אם תגיד לו בבקשה? הוא לא ילמד. אז תן לו איזה מסר חינוכי כמו, תראה משה, אתה זוכר מה קרה אתמול. אתה יודע איזה צער זה גרם לי? אם אני לא אתן לך עכשיו, איזה צער יגרם לך? והרי אנחנו בני אדם שרוצים לחיות בעולם טוב יותר, אז למרות שאתה לא נתת לי, אני נותן לך כדי שאתה תלמד איך לעזור לאנשים. נכון, חינוכי. לא תיתור. לא מבין למה. כותב ספר החינוך. משורשי המצווה, שידע האדם וייתן אל ליבו, כי כל אשר יקראו מטוב עד רע, הוא סיבה שתבוא עליו מאת השם ברוך הוא. ומיד האדם, מיד איש אחיו, לא יהיה דבר בלתי רצון השם ברוך הוא. מי יכול לעשות לך משהו? על כן, זה העיקרון השישי של רבנו בחיי במידת הביטחון. שהשם מחליט עליך. אף אחד לא יכול לעשות לך כלום. על כן כשיצערהו יחיבהו אדם, מה זה יצערהו יחיבהו? יגרום לו לחוש חיסרון, שגורם לסבל ופרשנות שלילית. ידע האדם בנפשו כי עוונותיו גרמו, והשם יתברך גזר עליו בכך. הוא לא רלוונטי. עשית משהו, הקדוש ברוך הוא מחנך אותך, והוא לא קשור בכלל. בא בן אדם מהדואר עם מעטפה חומה, פעם המעטפה הייתה חומה. המעטפות החומות היו מגיעות תמיד לא בזמן הנכון. יש לו חתונה, מילואים, והוא שופך חמתו על הדבר. הוא אומר לו, תשמע, אני בסך הכל שליח, מיקור חוץ, אני אפילו לא חייל, מה אתה רוצה ממני? למה אנחנו כועסים על בת הזוג, על השכן, על כל העולם? כי אנחנו נותנים פרשנות. הם עשו. תראו לעצמכם, מישהו עושה לנו ככה. מה קורה? ל9:30 נהיה -6. תגובת שרשרת. ואז מישהו אומר, תגיד, מה אתה מתעצבן? מה אתה מתעצבן? מי יעשה לי ככה? אומר לו, תגיד לי, אתה לא קולט. זה בובה, בחלון ראווה.
תסתכל, יש פה קרן אלקטרואופטית, ברגע שאתה מתקרב, כמו הדלת נפתחת, היד זזה. אז הוא מסתכל. איזה גאון זה שעשה את זה, איזה גימיק זה. איפה הכעס? עשו לך ככה. מי עשה לי ככה? זה בובה, אהרון. זה בובה. ומי יקבע אם זה אדם או בובה? הפרשנות. איזו פרשנות? של ספר החינוך. כי עוונותיו גרמו, והשם יתברך גזר עליו כך, ולא ישית במחשבותיו לנקם ממנו, כי הוא אינו סיבת רעתו. כי העוון הוא המסבב, וכמו שאמר דוד המלך לאבישי בן צרויה וליואב בן צרויה, כששמעי קילל אותו וסקל אותו באבנים, הניחו לו ויקלל. מי הוא? השם אמר לו כלל, זה לא הוא מדבר, השם מדבר איתי, דרך המציאות, דרך הנתונים, אבל השם מדבר איתי. ומי מחליט שהשם מדבר איתי ולא האנשים? הפרשנות שהאמונה שלי מעניקה לנתונים. שני אנשים יכולים לחיות באותו עולם ולעבור את אותם תהליכים זהים. אחד עוזב את העולם בשמחה ובטוב לבב, ואחד עוזב את העולם בעירום ובחוסר כל. אומרת הגמרא, אורח טוב, מה הוא אומר? שני אנשים מגיעים לאותו מלון. כל אחד מהם יוצא עם התרשמות הפוכה מחברו. אורח טוב, מה הוא אומר? כמה טרחות טרח בעל הבית בשבילי? כמה בשר הביא לפניי? כמה יין הביא לפניי? כמה גלוסקאות הביא לפניי? וכל מה שטרח, לא טרח אלא בשבילי. הוא נותן פרשנות ללחמניות. נכון? אבל אורח רע, מה הוא אומר? מה טרח בעל הבית בשבילי? מה הוא כבר עשה? פת אחת אכלתי, חתיכה אחת אכלתי, כוס אחת שתיתי, וגם זה, כל שטרח, לא טרח אלא בשביל אשתו ובניו. בשביל משכורת הוא עושה את זה. הוא אוהב אותי. אכפת לו ממני. מה חז"ל רוצים ללמד אותנו בזה? שאיכות החיים שלך היא שלך. שכל האחריות עליך. שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. שאתה תחליט אם להיות אורח טוב או אורח רע. שאתה קובע את איכות החיים שלך. שלא תוכל להתלונן. אל תבנה על זה שכשתגיע לשם תגיד, תרוד ביצרי הייתי, תרוד באושרי הייתי, תרוד בעניותי הייתי. תרוד בפרשנותך היית. העולם הרגשי שלנו נתון בידיים שלנו. יש כאן אמירה חזקה מאוד. אנחנו שותפים פעילים לקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. אנחנו שותפים לבורא בעיצוב המציאות. אנחנו השותפים בנקודת הפרשנות למציאות שהשם מציב בפנינו. זה שורש הסליחה, זה שורש השמחה, זה שורש העונג, זה שורש השלום. ועוד נקודה אחרונה. כתוב במדרש שכשאברהם אבינו שולח את אליעזר לחרן לחפש אישה, אומר לו אליעזר, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי.
אומרים חז"ל, אליעזר רצה שהבת שלו תתחתן עם יצחק. איך חז"ל הגיעו לזה? אז כי כתוב אולי בלי וו. אז אולי אליי לא תובע אישה ללכת אחרי, שזה יפה. אבל אתם הייתם יכולים להוציא משם את הפירוש הזה? לא. חז"ל מלמדים אותנו. אם הוא שואל מה יקרה אם לא, זו פרשנות שהוא נותן. למה הוא נותן את הפרשנות הזאת? פה תבדוק. כי יש לו בת. אז הוא מצפה שלא תובע אישה ללכת אחריי. ואז מה יהיה? אומר לו אברהם, אני ברוך ואתה ארור, ואין ארור מדבק בברוך. מה פשט הדברים? אומר רבי ברוך שלום הלוי אשלג, זכר צדיק לברכה, בנו של בעל הסולם. חז"ל אומרים, בתר עניי אז לא עניותה. החיסרון לא נדבק בשלמות. שלמות נדבקת בשלמות. ברוך מדבק בברוך. אין השכינה שורה, לא מתוך עצבות, אלא מתוך שמחה. כי שכינה זו שלמות. רוח הקודש ונבואה, אלו היבטים של שלמות. ואם אתה לא שלם, לא תדבק בך שלמות. מי שלא שמח, לא קוראים לו דברים טובים. מי שמפרש את המציאות שלילית, היא לא רק בלב שלו נהיית שלילית, הוא מייצר אותה שלילית. ומי שהפרשנות שהוא נותן למציאות היא ברוכה, היא מבורכת, אז הברכה רודפת אחריו, כי ברוך מדבק בברוך. בנקודה האחרונה, אמר לי מישהו, עסקנו בנושא הזה, הוא אומר לי, זה הכל, בתיאוריה זה הכל יפה. זה באמת יפה מה שאמרת פה, שזה הולך להגיד לי איזה חתיכת ביקורת על מה שאמרתי. זה מאוד יפה מה שאמרת, אבל זה לא עובד. תכלס, כשמגיע משהו, אנחנו נזכרים שהכל לטובה, שהכל... מתי? אחרי שפרקנו את כל המחסניות. למה? למה כשזה קורה, כשזה מגיע לזמן אמת, הולך לאיבוד? תשובה. למדנו יותר מפעם אחת ששפת הפעולה של ההרגשה ושפת הפעולה של הדעת הן שפות שונות לגמרי. ההרגשה, השפה שלה זה עכשיו. אני מרגיש את מה שעכשיו. אדם לא יכול להרגיש את מה של אתמול. הוא יכול לזכור מה היה אתמול, אבל לא להרגיש. לכן אין מנחמים אדם כשמתו מוטל לפניו. כי כשמתו מוטל לפניו, הוא מצוי בחוויה רגשית כל כך עצומה שלא משאירה רוחב פס לכלום. כל כולו הרגשה, כל כולו הווה. ובהווה אין נחמה. הנחמה היא עתידה. ברגע שהרגש פוחת ויש מקום לשכל להיכנס לביקור, אפשר להתחיל לדבר על עבר ועל עתיד, ואז הנחמה מתאפשרת. כשאדם חווה חוויה רגשית עצומה, השכל שכל כולו עבר ועתיד, הרי מה זה שכל? זה התייחסות שמתעלמת מנתוני ההווה, למרות נתוני ההווה, אנחנו מעניקים פרשנות הפוכה מתוך ניסיון העבר ותקוות העתיד. זה שכל, זה דעת, זו בינה. כלומר, היכולת להתעלם מההווה ולהסתכל לעתיד בעקבות ניסיון העבר, זו תולדת הדעת. אבל הלב מרגיש את עכשיו. ואם תזכיר לו שאתמול לא היה עשיר, זה רק יעשה לו יותר רע. הוא אומר, אתה רעב? אבל אתמול מה אכלנו? אתה זוכר מה אכלנו אתמול? ואל תזכיר לי. למה אל תזכיר לי? תתענג על ההרגשה של אתמול. אי אפשר.
אני יכול להרגיש רק עכשיו. אז אם החוויה היא לא משמעותית מבחינה רגשית, אני יכול בו זמנית כשאני מרגיש להשתמש עם השכל ולהגיד לו, אבל הכל לטובה והכל זה ומת השם וזה לא הוא וזה לא תיקום וזה ספר החינוך וזה הפרשנות. כי יש מקום לשניים במעלית. אבל אם החוויה היא עוצמתית כל כך, מטלטלת כל כך, שהיא הופפת את כל ההווה, היא לא מותירה לאדם מקום לדעת. והדעת חוזרת רק כשוך השערה. וזה מביא את התסכול שהשואל שאל עליו. יש דרך אחת לנצח, גם כשכל האדם אפוף בהרגשה. קוראים לזה הלל הזקן. שחז"ל רצו להביא דוגמה על אדם ששולט במציאות הרגשית בצורה מושלמת, כמו מנצח של תזמורת פילהרמונית. הם הביאו את הלל. לפני שבת, שלא ירבו כמותך בישראל, כל מה שכתוב שם. אומר לו, תתקדם. כדאי הוא הלל שיפסיד אדם בעבורו 400 זוז והלל לא יכעס. וכולם שואלים, איך מגיעים למדרגה של הלל? טוב, כמובן צריך ענווה, אבל איך מגיעים למדרגה של שליטה כזאת? פשוט מאוד. הדבר הראשון שמלמדים רוכב סוסים, זה לא לחכות למכשול כדי לקפוץ. זה לקחת את המהירות לפני שהמכשול מגיע. רבי ישראל מסלנט מלמד אותנו שהאדם השלם זה אדם מחושב. אדם מחושב זה אדם שמתכונן לניסיון. הוא ממתין לו. ומי שמתכונן לניסיון, גם כשהניסיון מגיע, הדעת נשארת כי החוויה הרגשית לא גדולה. רוצים דוגמה? הנה, אני מכניס לפה מישהו, משל, אני מכניס לפה מישהו, התווכחתי איתו, התערבתי, כן, חלילה, התערבתי איתו על כסף, שהוא מצליח להרגיז אתכם. אם הוא לא מצליח, הוא תורם למדרשה תרומה גדולה. תעשו טובה, אבל הוא לא סתם מרגיז, הוא רק הפנים שלו כבר מרגיזות. אבל תחזיקו מעמד. אז אני מכנס אותו פנימה. אחד לא יכעס פה. למה? כי אנחנו יודעים שזה ניסיון. וכשאתה יודע שבאים לנסות להרגיז אותך, אתה לא מתרגז כדי להוכיח שאתה שולט בעצמך. אבל זה רק שיודעים שהוא בא לנסות אותנו. הלל חי כך כל החיים. מי שחי באמונה כל חייו, גם כשמגיע לידי ניסיון, העוצמה הרגשית של הניסיון לא מספיק גבוהה, כי הוא יודע שמדובר בניסיון, ויש כוח לדעת להיכנס למעלית, ותוך כדי הניסיון לטפטף להרגשה את הפרשנות האמיתית. שאלתי בתחילת השיעור, מה גרם לאישה הזאת להפוך את הילדים? אז אמרתם, ריקחה אותם וזה, זה הכל נכון. היא שינתה להם את הפרשנות. הם חשבו שהיא לא אכפת לה מהם כל כך, שהיא דואגת רק לעצמה, והיא מוכנה שהם יסבלו אחרי יום כל כך ארוך, העיקר שיהיה לה איפה לשבת. אבל היא אמרה להם לא צריך, והתחילה לדבר איתם, וגרמה להם במילותיה, גרמה להם להרגיש שהיא רוצה טוב בשבילם. וברגע שהפרשנות שלהם ביחס אליה השתנתה, הרי אפילו על חודה של מחט יש מקום לשני אוהבים, בטח על שני ספסלים באוטובוס. ומכאן אנחנו לומדים יסוד נפלא. זה נכון שהנתונים לא קובעים את ההרגשה, והפרשנות קובעת את ההרגשה, ועל ידי האמונה יש לנו מקום לקביעת הפרשנות, אבל זה ביחס להרגשה שלנו. הסיפור הזה מלמד
שאם נהיה מספיק חכמים ועקביים, ונדע לומר ולעשות מעשים שיגרמו לאחרים לשנות את הפרשנות שלהם ביחס אלינו, אנחנו שולטים לא רק במציאות שלנו, אנחנו שולטים גם בעולם הרגשי של אחרים. הדברים שאמרנו יהיו לעילוי נשמת סבתי עליה שלום, לאה בת רחל שהיום הוא יום פקודתה, כל טוב לכולם.